שלום, היום נלמד איך להוסיף קיצורי דרך של המחשב שלי, המסמכים שלי ומיקומי הרשת שלי בצורה נכונה. כדי להוסיף את קיצורי הדרך, תלחצו על שולחן העבודה בעזרת הכפתור הימני, תלחצו על מאפיינים, תלחצו על שולחן העבודה, תבחרו בהתאמה אישית של שולחן העבודה ותבחרו בקיצורי הדרך שאתם רוצים. מסמכים שלי, המחשב שלי ומיקומי הרשת שלי. תלחצו על אישור, שוב על אישור, והקיצורים יופיעו לכם. זהו, זה היה השיעור של היום. תודה רבה ולהתראות.